לפני שרחל הלר נרצחה, נרצחו בשרון, כפי שאמרתי לכם, עוד כמה בנות, ואני הרכבתי מעצמי השוואה. אז יש לה פה רחל הלר, ורד וינר, הדס קדמי, אירין יעקובי, אורלי דובי, ליאנור בן לולו, ז'קלין סמית. שימי לב, אותה שיטת ריצוע. ורחל הלר הורידה רוצח נעל אחת. גם לה הוריד נעל אחת. לוורד וינר הוריד נעל אחת בלבד. אתה מבין? יש לה דחפים מסוימים. גולדברג באותם ימים היה אזרח פשוט ללא כל תפקיד. הוא ראה אי צדק ולא יכול היה לתת לו להמשיך. עזרא גולדברג היה אדם דגול, שרדיפת הצדק הייתה בדמו, אבל המשטרה ראתה בזה כנראה התקפה עליה ועל שיקול דעתה, ומיד היא התקפדה והתנגדה לזה. גולדברג החליט לשלוח את התיקים המשטרתיים לשני מומחים שעבדו בתוך המערכת, אחד מהם הוא פרופסור מוריס רוגב, מי שהיה מנהל המכון לרפואה משפטית באבו כביר. האינסטנציה העליונה. הוא לא היה חייב לגולדברג דבר, הוא לא קיבל ממנו כסף, לא עבד אצלו, אלא כאמור עבד עבור מדינת ישראל. והנה המסקנות שלו. לדעתי, בהתחשב בהיבטים השונים של ביצוע הרצח וגרימת המוות בכל אחד מהמקרים המתוארים בדוח זה, המסקנה היא שהרציחות של שבע אנשים נשוא הדוח בוצעו לדעתי על ידי אדם אחד. כשהמשטרה שמעה על חוות הדעת של פרופסור רוגב, היא החלה לפעול מיד, אבל לא כמו שאתם חושבים. הם לא פתחו בחקירה חדשה, הם לא בדקו את התיקים. אז מה הם בכל זאת עשו? הם ניסו להעמיד לדין את פרופסור רוגב. היו לי צרות עם זה, אני חיים עצים לשים אותי בעברה שאני התעלפתי אינפורמציה שלא יצליח להידלף. מזה אני סברתי נורא. מה, הם האשימו אותך שהדלפת אינפורמציה? הם רצו להאשים אותי. זה ההתנהגות של המשטרה עד אז. למה המשטרה לא התייחסה לזה ברצינות? זה תשאל אותם. אף אחד לא חקר אותי, לא העלתי בזה בכלל, לא הייתה חקירה נגדית שלי. אף אחד לא דיבר איתי אנשים במשטרה או בפרקליטות. זה נעלם, כאילו זה לא פתור, לא פתור. בגלל שזה לא היה מתאים למשטרה, לא שם טוב. האדם השני אליו שלח גולדברג את התיקים המשטרתיים הוא דוקטור סקלי, הפסיכיאטר המחוזי של מחוז המרכז. שימו לב מה הוא אומר. לא מתקבל על הדעת ששבעת מקרי הרצח בוצעו על ידי אנשים שונים. אני רואה סבירות רבה שכל מקרי הרצח הנ"ל יכלו להתבצע על ידי אותו אדם בלבד. גולדברג סיפר למשטרה את התיאוריה שלו, אבל היא לא רצתה לשמוע. אז הוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה, לשופטי בית המשפט העליון, לכל מי שהיה מעורב, ובסופו של דבר הביא לשחרורו של ברנס. אבל מה עם המקרים האחרים? הרוצח של ורד וינר, אותו בדואי בשם אלטורי, נרצח בעצמו באחת מחופשותיו מהכלא. הוא כבר לא יזוכה. במקרה של ליאונור בן לולו ואורלי דובי, נחשד אדם בשם שלמה חליווה, שהורשע בסופו של דבר ברצח של אורלי דובי בלבד. אלטורי מת בלי שזוכה, ברנס נלחם עד היום. כשאדם חף מפשע הורשע, אפשר לדמות את זה להתרסקות מטוס של המשפט הפלילי. זאת אומרת, זה אסון נורא. ולכל הרשויות נוח להאמין שהם לא מביאים להתרסקויות מטוסים במשפט הפלילי, שהם לא מביאים להרשעת אנשים חפים מפשע. האם אפשר לעלות על הדעת שהמשטרה התעלמה לחלוטין מדוח כל כך רציני? דוח מדעי שהחטא היחידי שלו שהוא מעלה את האפשרות שהמשטרה טעתה? ניסיתי לשכנע, להשתמש בדוח שלו ולעשות בדיקה יסודית, אבל אצלנו יש אינסטינקט. אל תאשים אותי, אם אתה מאשים אותי, אתה נגדי, ואם אתה נגדי, אין לי מה לדבר איתך, וזהו זה. היום, בעזרת בדיקות מדעיות שלא היו זמינות באותה תקופה, ניתן היה לקבוע אם מדובר באותו רוצח סדרתי. דגימות זרע נמצאו בזירות ונאספו כראיות. בדיקת DNA פשוטה יכולה הייתה לשים קץ לפרשה ולהוכיח אחת ולתמיד האם אנשים חפים מפשע הורשעו בפרשה. ابا
הבעיה היא שבאופן סדרתי, בכל התיקים האלה המוצגים הושמדו. באופן רגיל, בכל פנייה שאנחנו פונים למשטרה ומבקשים לערוך בדיקות המוצגים, אנחנו מקבלים תשובה סטנדרטית שהמוצגים בוערו, זאת אומרת הושמדו. ראיות במקרה רצח אמורות להישמר בתנאים טובים, אסור להשמיד אותן לעולם. אך כשהסנגוריה הציבורית ביקשה לקבל ראיות לצורך פתיחת משפטים חוזרים, ענתה המשטרה כי היא לא מוצאת את הראיות. אותם ראיות שיכולות היו לזכות את אלו שרושמו. פעם אחר פעם פנה גולדברג לאנשי המשטרה וביקש שיערכו בדיקות מדעיות לראיות שבידם. הנה מכתב מ-93 מגולדברג למפכ"ל המשטרה דאז רפי פלד. גולדברג מבקש לערוך השוואה של טביעות האצבעות ובדיקות DNA מדגימות הזרע, אך התשובה היחידה שהוא מקבל היא מכתב לקוני שאומר כי מכתבו הגיע למפכ"ל והדבר יטופל. שנתיים אחרי כן, מפכ"ל חדש אסף חפץ מקבל גם הוא פנייה וגם הוא עונה כי הנושא ייבדק. בכך תמה ככל הידוע לנו התייחסות המשטרה לדוח. אנשי הסנגוריה הציבורית שנלחמים היום לפתוח מחדש תיקים בהם נראה כי נעשה חוסר צדק, נתקלים במערכת אטומה שמסרבת להכיר באפשרות שטעתה. אין בעצם למשטרה אינטרס לשוב ולבדוק ולדוש בתיקים האלה, שמבחינתם יש אדם שהודה והוא אכן האדם האשם ושירצה מאסר עולם. חשוב לציין, השוטרים והחוקרים שעסקו בפרשיות הרצח של 7 אנשים כבר מזמן לא עובדים במשטרה. זו הייתה תקופה אחרת, זו הייתה משטרה אחרת. אבל הסיפור שלנו עדיין רלוונטי, גם כי הוא מראה את הנזק העצום שיכול להיגרם על ידי אנשים שמסרבים להודות שטעו. שמרנות חשיבתית שהושיבה חפים מפשע בבית הסוהר, וגם כי ספיחי הפרשה ממשיכים להעסיק את המערכת המשפטית עד היום. בימים אלו תובע עמוס ברנס, אותו אדם שהורשע שלא בצדק ברצח רחל הלר, את המדינה. בקרוב יפסוק בית המשפט האם מגיעים לו פיצויים על 8.5 השנים שישב בכלא עד לאותו יום שבו עזרא גולדברג, לוחם הצדק, נכנס למערכה. תעלומה שאין לה סוף. פנינו למשטרה, ביקשנו את תגובתה, כך אומר לנו דובר המשטרה. בשנות ה-80, כמו גם היום, משטרת ישראל מתייחסת בכובד ראש לטענות לחפות של נאשמים, אך במקרה זה פנייתכם חסרת מועד ספציפי, שמות של אנשי מקצוע ובעלי תפקידים שטיפלו בפנייה, מכאן ישנו קושי להשיב על הנטען. ראוי לציין כי ההחלטה לנהל משפט חוזר מסורה בידי נשיא בית המשפט העליון לאחר בחינות ראיות המצדיקות משפט חוזר. המשטרה מסוגלת לפעול בעניינים כגון אלו רק לאחר קבלת החלטה של גורם מוסמך. ובכן, לא מדויק. משום שהחלטה בעניין הזה יש ב3 מקרים ששם הייתה הרשעה, באחד מהם אחר כך היה זיכוי. אז יש לנו בעצם 5 מקרים אחרי הזיכוי שבהם התיק עדיין פתוח, שבהם אין הרשעה, שבהם לא צריך ללכת לבית משפט, והמשטרה, אם היא יכולה, אם היא רוצה, היא יכולה בהחלט לבדוק מה היה שם. עד כאן בעניין הזה, הנה מספר התא הקולי שלנו, 057-9.